בחיים אל תקנו ביוחנן, איזה בלאגן שם. אני לא קונה סם בזה. לא, יש לי קרפור, כרטיס אשראי. כן? זה אוסף לי נקודות. יופי. וגם מחסני חשמל. יופי. אני גם קונה שם בגלל שזה אוסף לי נקודות. באפליקציה של פס. יופי. גם חשמל שאני משלם, עובר לי שם נקודות, זה כאילו כסף. יופי. אז תעשי את זה גם. למה קופונים? לא, אני לא עושה שום דבר. ההעסקות האלה. אני גמורה. אני גמורה. ההעסקות האלה. אני גמורה. אני לא יכולה יותר. תתאפסי על החיים שלך גברת, תתאפסי על החיים שלך גברת. אני גמורה. אני לא יכולה יותר. ההעסקות האלה הן גומרות עליי. הנה הגיע למס הכנסה, לשלם 5,000 שקל. זה מע"מ, סליחה. מה אתה נקרא? עושה קטן? עושה קטן? גם עצמאי קטן? משה. משה. אני לא עושה את זה. אני יודעים שם. לא. לא.